שלום תלמידי איזי ווי, בואו נראה את השאלה הבאה. בשאלה הזאת האחרונה מתוך הבנת הנקרא שואלים אותנו מדוע לא היה אפשר להכריע איזה מהגיאומטריות היא הנכונה. כלומר לקחו ציטוט שנמצא בשורות 27-28 ושואלים למה זה נאמר. אז אנחנו נבוא לשורות המתוארות ונתחיל לקרוא. אז באמת אנחנו רואים, אנחנו הולכים אפילו משפט אחד קודם. כל עוד מדובר במשולשים ששטחם כמה מאות קילומטרים, ההבדלים בין ניבועי שתי הגיאומטריות קטנים מכדי שיהיה אפשר למדוד אותם. רק בטווחים גדולים בהרבה, למשל במרחקים בין כוכבים, יש הבדלים שאפשר להבחין בהם. כלומר, לשתי התיאוריות, גם של רימן וגם של אוקלידס, כמו שאנחנו זוכרים קודם, הם שתי תיאוריות שונות שמתארות דברים שונים. אבל בעצם אמרו לנו אפשר לשים לב להבדלים האלה רק במשולשים ענקיים, נגיד במרחקים בין כוכבים. רק במרחקים כאלו יש הבדלים שאפשר להבחין בהם. מכיוון שבימיו של רימן לא הייתה קיימת הטכנולוגיה מאפשרת לבצע מדידות במרחקים שכאלו, לא היה אפשר להכריע איזה מהגיאומטריות היא הנכונה. מה אנחנו מבינים מזה? שבאותה תקופה לא היה את האמצעים לראות את ההבדלים שיש באמת בין הגיאומטריות, ובגלל זה אי אפשר להבין מה נכון ומה לא נכון. אז בתשובה מספר אחת אומרים בדיוק את זה. למה אי אפשר להכריע ביניהם? משום שלא היה אפשר לבצע מדידות בטווחים שבהם יש בין הניבועים הבדלים שאפשר להבחין בהם, שאלה טווחים בין כוכבים. אז זו באמת התשובה הנכונה. תשובה 2 אומרת שמשום ששתי הגיאומטריות עקיבות. הן עקיבות, אבל בעצם זה לא מה שלא מאפשר להכריע ביניהם. אמרו באופן מפורש שאי אפשר להכריע ביניהם בגלל שאין את הטכנולוגיה לבצע מדידות שבהן יש את ההבדלים בין שתי התיאוריות. בתשובה 3 אומרים שמשום שבמסגרת הטכנולוגיה שהייתה קיימת אז, שתי הגיאומטריות נראו לא נכונות. זה לא מה שאמרו לנו, אמרו לנו שבמסגרת הטכנולוגיה שהייתה קיימת אז, קיבלנו את אותן תוצאות בשתי הגיאומטריות, אבל הן נראו נכונות. לכן תשובה 3 גם נפסלת. תשובה 4 אומרת שמשום ששתי הגיאומטריות סותרות זו את זו. הן אכן סותרות זו את זו, אבל שוב, בעצם הסיבה לכך שלא היה ניתן להכריע זה בגלל שלא היה לנו את הטכנולוגיה הקיימת לבצע את המדידות הנכונות. לכן גם תשובה 4 נפסלת.